אני מאוד מקווה שהיום היה נראה לכם בסדר, כי זה באמת כלום לעומת מה שצפוי לנו היום. אפילו הייתה ירידה של איזה מעלה בהרים, בסך הכל לא היה שינוי ניכר. הלילה כרגיל, קצת עננים לאורך מישור החוף, טמפרטורות רגילות לעונה, למרות שבימים הקרובים, עם העלייה בטמפרטורות, גם הלילות יהפכו להיות יותר חמים. 21 עד 22 מעלות בהרים, 23 לאורך מישור החוף, כך גם בצפון הנגב, באילת 30 מעלות. הרוחות מחר כרגיל לא מאוד חזקות, צפוניות מערביות, מלבד באזור אילת שם הרוחות כרגיל צפוניות מזרחיות, ככה בסביבות ה-15 קילומטר בשעה. הים התיכון אורך הדגלית, טמפרטורת המים ממשיכה להיות 29 מעלות. אבל הנה הטמפרטורות למחר, וזו רק תחילתה של ההתחממות, אוקיי? כי השיא יהיה באמת בשבוע הבא, 30 עד 32 מעלות כבר מחר בערים, לאורך מישור חוף סביר, כרגיל, 29 עד 31 מעלות עם 65% לחות, בצפון הנגב 36, אילת 42 מעלות, ועכשיו לתשקיף. בואו נראה מה צפוי לנו, 32 מעלות מחר, עוד סביר. יום ראשון תראו מה קורה, 36 מעלות בערים. אם אתם חושבים שזה יהיה הרבה יותר טוב לאורך מישור חוף, התשובה היא לא, כי גם שם הטמפרטורות יעלו, וגם אחוזי הלחות. שני, ירידה מאוד קלה בטמפרטורות, שוב. שלישי ורביעי חם, בקיצור ירון, שבוע הבא, תודה. אין נפלט בכל הארץ. נדר. עושה חום כבדים עד קיצוניים. ניפגש פה בשישי הבא. נתראה בשבוע הבא. תודה.